מרגיש קצת בבית של סבתא שלי, תמר, עליה שלום. אני צועדת בשבילי השכונה הישר למפגש אלאדין. כאן אני מקבלת גם חיבוק מאוד מאוד אמיץ מאפי, משמחה ונטלי, וגם מרק חם של דושפרה או אושפלו בסוף השבוע. ורציתי לחלוק אתכם את כל האושר הזה, כי באמת הגיע הזמן שתכירו גם אתם את האוכל הטעים, טעים, טעים של מפגש אלאדין, וגם אתם תרגישו פה בבית. אז שיהיה לכולנו בתיאבון. נטלי, אותי את כבר מכירה, ואת יודעת שכשאני רוצה להרגיש קצת את סבתא שלי, אז אני באה כדי שאת תאכילי אותי. מפגש אלאדין זה כמו בבית מבחינתי. ואת מביאה את הבית לאלאדין. בפעם הקודמת שנכנסתי, ידעת לפי הפרצוף שלי מה אני רוצה, והגשת לי את המרק. מרק חם. נכון. והכרחת אותי גם לשבת לאכול. לא ללכת הביתה, נכון? לשבת לאכול מתי שהוא חם. בדיוק. אני אשאל אותך בדיוק כמו שהייתי שואלת את סבתא שלי, את יודעת כמה, או שזה עדיין לפי הרגש והאינטואיציה והאצבעות? עדיין אני שמה לפי האינטואיציה ולפי התנועות של היד. זורמת. הכל מהמגע. לפי הקנקנים של המים, לפי המלח ולפי הסוכר, מבינה? כל טיפה טיפה. עלינו מסמרקנד, מאוזבקיסטן. אנחנו, יש לנו בדם שלנו קצת משהו של המטבח. קצת, אמרת קצת, שמחה, המון, אם יש דם שאוהב אוכל, זה דם בוכרי. מה את הכי אוהבת לבשל? מכל המטעמים הבוכרים, מה אהוב עלייך? אני אגיד לך האמת, דג. דג, אוקיי, מה מיוחד בדג הבוכרי? דג הבוכרי שאת מנקה אותו ומתאגנת מיד, תובלת אותו בכוסברה ומלח, ויוצא לך טעים, כמו שאת אוכלת, את הסיק של אושפלו. אם מסתכלים נניח על האושפלו, מעט מאוד רכיבים, אין פה ניסים נפלאות וזיקוקי דינור, אבל זה כל כך טעים. יכול להיות שזה בעצם הקסם, שזה כל כך פשוט? פשוט וטעים. 16 שנה אלאדין כבר פה. מההתחלה זה היה מאופיין כמסעדה ביתית בוכרית? כשהגעתי למקום, פה היה פלאפל, שניצל, כל מיני דברים האלה. ואז בזמן הקורונה אנחנו התחלנו להרגיש את הנפילות. את מבינה, זה כל עסק כאילו הרגיש את זה. ואז אנחנו הכנסנו משהו חדש, התחלנו לעשות אוכל בוכרי מסורתי, אותנטי. ולא בכמויות גדולות, אנחנו לא מחפשים את הכסף גדול, אנחנו עושים בכמויות קטנות ביתי, שיהיה טעים לאנשים. ספרי לנו על הבק, שזה בעצם האורז הבוכרי השני, זאת אומרת, לא, האושפלו השני, הירוק. השני, אני עושה בצל קצוץ, בשר חייף, שומן כבש, אורז, עשבי טיבול, זה רק כוסברה. ואת מבשלת את זה בבד? בשק. בשק. בשק של המיוחד שהבאתי אותם עוד משם. יאללה. ובואו נספר רגע על האושפלו, למרות שמי שלא מכיר, אבוי לו. מנת הדגל שלנו, אותו דבר זה גם בצל. הרבה בשר מתגנים. על זה אני שמה שכבת של החומוס, שכבת של הגזר. תבלינים, כמובן זה מלח פלפל. ויש לי שם זירי ברבריס. נכון. זה טעים בטירוף, זה קצת חמוץ, אבל הוא טעים את העבודה שלו עושה. מנתי זה בצק כמובן, בשר, קצוץ ידני. ומה בסיומת? מה אתם אוהבים לשים למעלה לפני שמגישים? אני מגישה בלי כלום עם שמן סומסום שחור. אוקיי. כמו שהיינו עושים שם. ויש כמובן את המאפים שהם תמיד בשישי כל כך מגרים. כל אחד ממולא במשהו אחר. כל אחד שונים, כולם שונים. יש לי ממולא דלעת, יש גם פטריות ותפוח אדמה, גם בשר. שבשר זה בעצם הקלאסי, המסורתי. זה מנת הדגל.